שלום לכולם, אנחנו רועי וליאן, מהצוות רועי וליאן. אז זהו, אנחנו כאן בכנרת היפה והמסריחה שלנו. כי המים פה עכורים, מה נעשה? זה לא משנה, לא אומרים כנרת מסריחה. היא מסריחה, זו עובדה, בבקשה, תראו. טוב, אנחנו מנסים לעשות פה כמה טקסטים וזה לא הולך. אנחנו ננסה עוד פעם ועוד פעם עד שזה יצא. בוא נשיר שיר. נשיר שיר? שלום, אנחנו רוצים לשיר לכם שיר. אנחנו מנסים לצלם לכם סרטון כבר 10 פעמים וזה לא הולך. בואי אחריי. אנחנו מאוד מאוד נשמח אם תבחרו בנו להיות חלק מהתוכנית המירוץ למיליון מדפקה. טוב, יאן ברחה לי כי לא רוצה להתחיל מחדש. רגע, לא, אני לא יכול לעמוד שם אבל. בואי, נו, בואי. אני נמוך. עשינו עוד 30 שניות שספר מי אנחנו. אז אנחנו מספרים כרגע מי אנחנו. אנחנו כרגע בכנרת, ביום שישי בצהריים, וכיף פה, אה? כן, היום חם, האחרון, חם. שבת האחרונה של החופש הגדול. תכלס, איזה באסה. אני יוצאת בלונדינית! את לא בלונדינית באמת? לא. חשבתי. שורשים. את נראית. אנחנו בכל אופן כאן בכנרת, היפה והמסריחה שלנו. היא מסריחה, אין מה לעשות. ואנחנו מאוד מאוד נשמח אם אנחנו נתקבל לתוכנית. מקום ראשון, first class. בכל אופן, לא רוצה שתקנות ככה, מספיק את האחת. די, נו, זה כואב. הנה על אבו. כולנו אחלה שבת ושבוע טוב. כן, שבוע טוב. לכל הלילה שאנחנו רעבים.